היי, שלום לכולכם. לי uh, קוראים עודד שובל, וקצת הייתי רוצה לדבר איתכם על של באמת להבין את השוק, לראות את השוק. אני זוכר שהדרכתי בדרום לפני כיתה מאוד מאוד גדולה, לפני כמה חודשים טובים, והיה די אנטי כלפיי, במובן הזה שהיה להם כבר את הגורו שלהם, שלימד אותם, ואני הצטרפתי רק בשלב uh, מאוחר יותר, uh, לשתי שיעורים משלי, ולא אפשרו לי ללמד. כיתה שקרוב 20-25 איש. זרקו מושגים ממה שלמדו, מהמדריך שלהם, מושגים שאני לא כל כך מכיר. בשלב מסוים עצרתי, ומה ששאלתי תלמיד תלמיד, שאלה מאוד מאוד פשוטה, התחלתם לסחור? קודם כל שאלתי באופן כללי, התחלתי לסחור כן, פתחו כבר חשבונות מסחר כן, ואז עברתי אחד אחד. כמה הפקעת, כמה הפקעת, כמה הפקעת, הרבה הרבה סבלנות, תלמיד, תלמיד, זה הפקיד 2,000, זה 5,000, זה 4,000, כל אחד לפי כספו ולפי כיסו. השאלה הבאה ששאלתי, אני מניח שאתם כבר משערים, זה כמה הפסדתם. שאלתי את זה בהמון המון ביטחון, כמה הפסדתם? למעט תלמיד אחד שלא שכר, כולם הפסידו כסף. אני חושב שבאותה נקודה ירד להם איזשהו אסימון. והם הבינו שיופי שלומדים, ויופי שלומדים ניתוח טכני, אבל בשורה התחתונה הם מפסידים כסף. אז מה עשינו כאן? בשביל מה למדנו? בשביל מה אנחנו בכלל בשוק הזה? בשביל להפסיד כסף? ללמוד ניתוח טכני זה דבר אחד. להבין ניתוח טכני זה דבר אחר. להיות סוחר זה סיפור אחר לגמרי. אם הנטייה שלכם לחשוב שניתוח טכני זה הכל, אז זו טעות. כי ניתוח טכני, יש המון כלים, ויש המון הבנה, ויש המון ספרות, ויש המון מדריכים, כולם לומדים ויודעים כך או כך, מי ברמה כזאת, מי ברמה אחרת, ניתוח טכני. אז קודם כל צריך להבין את השוק. להבין למה המחיר הגיע לאן שהגיע. למה בדיוק לנקודה הזאת ולא לנקודה אחרת. מדוע שהאוסטרלי דולר לדוגמה יורד, אז באופן אה, אוטומטי משליך על הדולר קנדי. אתם יכולים לראות את הקשר בין הדולר קנדי. לא, לאוסטרלי דולר, מטבעות של סחורות. מה הקשר גם בין הסטרלינג פרנק לדוגמה לבין היורו ג'יביפי? מדוע כשהיורו ג'יביפי עולה, הסטרלינג פרנק יורד, ולהפך, מה קורה כשיורו ג'יביפי יורד? מה המשמעות של זה? האם זה בגלל היורו? האם זה בגלל הסטרלינג? כיצד נדע? יש עוד המון המון הבנות כאלה ותובנות כאלה בתוך השוק שצריך לראות אותם ולהבין אותם לפני שנכנסים לטרייד. לא כל סטאפ טכני טכ טכ בהכרח זה טרייד. שאלה נוספת ברשותכם, כמה פעמים ניתחתם טוב, הייתם בטרייד טוב ויצאתם בהפסד? זאת אומרת, נכנסתם לשוק, בראייה נכונה של השוק, הכנסתם את הטרייד שלכם, עפתם בסטופ-לוס ואז השוק הלך לכיוון שלכם, אבל פחדתם כבר להצטרף עוד הפעם לטרייד. כמה פעמים זה קרה לכם? אני מניח שהרבה, וזה קורה להרבה אחרים. מסקנה? סטופלוס גורם לכם להפסיד הרבה כסף. מצד אחד, אי אפשר לעבוד בלי סטופלוס, כי לימדו אותנו ככה. מצד שני, הסטופלוס גורם לי הרבה הפסדים, אז מה אני עושה? הדרך הנכונה, לדעתי, זה באמת בשלב הראשון, בטרייד ראשון, במינוף קטן וסביר, לא לעבוד עם סטופלוס, עם ראיית השוק שלכם נכונה ומדויקת, לתת לטריידים האלה לעבוד ולהימנע ממחטים. דבר שני, לנהל את הטרייד בצורה נכונה. הרי אם תיכנסו לטרייד ותהיו מורווחים 100 פיפס, לא עשיתם בזה שום דבר. אם על אותו 100 פיפס תוציאו 300 פיפס, פה כבר עשיתם הרבה וכאן כבר צריך לדעת לעבוד עם הגדלות. הבעיה, מה קורה עם הטרייד הראשון שמפחיד אותנו? שפה אנחנו פוחדים ללחוץ על ההדק. יש המון, המון מדריכים ברשת ושמון סוחרים ברשת והמון משניהם שהגיעו גם אליי, היה להם את הפחד ללחוץ על ההדק. אגב, לא כל מדריך טוב הוא בהכרח גם סוחר מטח וזה גם לא מחייב. יכול להיות שיש באמת מדריכים טובים שלא רוצים לסחור במטח, או שמעדיפים שווקים אחרים, או המסחר זה <coughs> לא בראש מעייניהם, אבל הם מאוד נהנים להדריך, <coughs> ואולי גם יודעים להדריך. לכן, מסחר צריך להבין, צריך ללמוד ניתוח טכני, אבל צריך להבין את השוק ואת ההתנהגות של השוק על מנת לחבר בין שניהם, וגם צריך לדעת לסחור איך לקחת עסקה, איך למס... למקסם אותה. אם הדולר מתחזק, לאיזה טרייד להיכנס? ליורו דולר? לסטרלינג דולר? לאוזי דולר? לניקיבי דולר? איזה מהם אני אקח? מי מהם הטרייד היותר נכון? מי ייתן לי יותר כסף? איפה הוא עומד בצורה הכי נכונה? צריך לדעת להסתכל על מספר מרכיבים ביחד על מנת לבחור גם את הטרייד הנכון. שוק המתח הוא שוק מאוד מיוחד. מצד אחד נשמע מאוד קשה להרוויח בו כסף, והרוב מפסידים בו כסף, יצא לו בהחלט מוניטין לא טוב. שזה כולל מכירה של מערכות אוטומטיות ואסטרטגיות עבודה וקרקופים וקצר טווח וכדומה. הלוואי שיכלתי להכיל דרך עבודה על כל מערכת שכזאת ואז היעזרות בהמון המון סבלנות לפני כניסה לטרייד, ובמיוחד כשאני בתוך טרייד, וניהול הטרייד על בסיס הימנעות מסטופים או סטופים פסיכולוגיים מאוד רחבים והגדלה של הטרייד, הייתם רואים שבסך הכל די אפשר להרוויח בו כסף. השאלה מה? אני אכנס את לטרדים בלי סטופלוס, כמה אני ארשה לזה ללכת נגדי? פה בא לידי ביטוי הנושא של לראות את השוק. לאיזה כיוון אני בוחר ללכת עם השוק, כנגד או, או בעד, שורטים או לונגים? כאן אנחנו, הראייה צריכה להיות ארוכת טווח. ואם הראייה היא ארוכת טווח, גם אם הראייה שלכם היא שורטית והשוק הולך לונגים, לא צריך לאכול את הלב. צריך פשוט בסבלנות להמתין לשורטים. זאת אומרת, אסור לכם לעולם לסחור כנגד הכיוון שניתחתם, זו דעתי. גם אם השוק הולך בכיוון אחר, פשוט תישארו בחוץ ותמתינו להזדמנות שלכם, או שדברים ישתנו ותגיעו להחלטות כאלה ואחרות. ככה אני רואה את השוק, וככה אני רוצה לפעול, אבל כל טרייד, כשאני נכנס, אני רוצה למקסם אותו. זאת אומרת, אני לא בדיוק אוהב לסחור. אני גם לא סוחר בצורה אינטנסיבית, אבל ברגע שאני בוחר טרייד, אני הופך להיות חמדן של החמדנים. אני מחפש למקסם את הטרייד הזה עם כניסה, עם uh, הגדלות, עם מימושים, וללוות את הטרייד הזה. זו ההמלצה שלי. זה לא מספיק ללמוד ניתוח טכני על מנת להיות סוחר טוב. ניתוח טכני כולם לומדים. צריך גם להבין את השוק הזה, וצריך גם לדעת לבחור. דבר נוסף, שזה חולה רעה, זה המידע שמסתובב בשוק, שזה המון פורומים, שזה המון סקירות, שאני לא חס ושלום, אני לא אומר פה לטובה או לרעה, יכול להיות שכל אחד מקבל משם כלים, אבל סוחר טוב צריך לדעת לעבוד לבד. לא לפעול על פי מה שאומר השוק או מה שהרוב אומרים, כי תזכרו שהרוב מפסידים. זאת אומרת, הגישה היא, בפשטות, תמשיכו ללמוד כמו שכולם מלמדים, תמשיכו לעשות את מה שכולם עושים, ותחוו את מה שהרוב חווים. אתם חייבים שיהיה לכם יתרון יחסי על האחרים. והיתרון הזה לא בא בניתוח טכני. הוא גם יכול לבוא בניתוח טכני כשלומדים אותו בצורה הנכונה, עם רמות דיוק, עם רמות אבסולוטיות וכדומה, אבל זה בא גם על ידי הבנה של השוק, בחירת הטרייד הנכון ומקסום הטרייד. אני מאחל לכם המון בהצלחה.